היי, אלופים שלי, מה שלומכם? יש סרטון בערב, יום ראשון. אני רוצה ככה להישאר לכם בתודעה גם בלילה, אז אני עושה את זה כמה שיותר מאוחר ולא בבוקר. שימו לב, כמה דברים שבשוטף רגע. קודם כל, השבוע קצר, אנחנו עד יום רביעי, ברביעי כבר ערב כיפור. אז אנחנו רוצים להכניס בימים האלה עכשיו את הכל, אז תהיו איתנו בפוקוס, ושאנחנו צריכים את השיתוף פעולה שלכם באופן מלא. אז ככה, אחד. מחר שיחות מתקיימות כרגיל, שיחות חתך שבועיות, שימו לב, שבוע שעבר לא קיימנו, השבוע אנחנו מקיימים. לכל מי ששכח רגע אני מזכיר לו, אתם נמצאים בתהליך של שינוי החיים שלכם, בתהליך של התפתחות אישית, בתהליך של ירידה במשקל, שימו לב לסדר של הדברים, אני הולך מהכי חשוב להכי פחות חשוב, ולהתפקס, בסדר? להתעורר, לא להירדם. זה אומר שאנחנו מחר עושים שיחות, להיות זמינים, מחר מי שלא יוכל וממש סיבות מיוחדות נעשה גם בשלישי, אנחנו צריכים לסיים את זה שני ושלישי, מחר שקילות, לא לשכוח, יום שלישי ב9 בערב זום כיפי ועוצמתי איתי, כל נושא אהבה עצמית, אנחנו ממשיכים לתדלק אותו, שיהיה לכם הרבה הרבה חומר לחגים והרבה תעוזה ועוצמה להיכנס לחגים עם כל המיינדסט, עם כל הדפוס חשיבה שצריך להיות שם. אז יום שלישי ב9, לא לפספס, מי שמפספס אני מחסל. זה לגבי השוטף, אז תזכרו, מחר שיחות, מחר שקילות, אוקיי? ובשלישי שיחות למי שלא יכול, מחר נשקלים כולם, נשקלים מחר כולם ללא יוצא מן הכלל, אוקיי? חשוב חשוב וקריטי. הגיע הזמן, דרך אגב, שכל מי שנמצא בתוכנית יבין שיש לו גם חובות כאן, לא רק זכויות, והחובות שלכם זה חלק מהדברים האלה. אני רוצה לתת לכם איזשהו טיפ קטן ממה שהולך להיות ביום שלישי. יום שלישי אנחנו הולכים להמשיך לדבר על אהבה עצמית, להמשיך לספר לכם על הפרמטרים, על המרכיבים שבעצם מהם בנויה כל אהבה עצמית. מה שדיברנו למי שזוכר בפעם הקודמת, שתי מרכיבים שהם מאוד מאוד קריטיים וחשובים, שזה היה, בוא נראה מי זוכר, יופי, אתם לא זוכרים. קודם כל, הערכיות שלי והייחודיות שלי על זה שאני נאמבר 1 ואני מספר 1 ויש רק אחד כמוני בכל העולם, אז אל תשכחו את זה אף פעם, כי זה רק אחד כמוכם בכל העולם. והדבר השני היה בעצם המטרות שלי ואיך זה מתחבר לאהבה העצמית שלי. בשבוע, ביום שלישי הקרוב אנחנו נמשיך עם עוד, יש לנו עוד 8 מרכיבים שמרכיבים בעצם את כל הנושא הזה של אהבה עצמית. אנחנו נזכור עוד 2 ביום שלישי הקרוב, 2 מאוד מאוד חשובים וקריטיים, נדבר גם עליהם. חשוב לי שבסוף תהיה לכם ביד את כל המודל, את כל המודל שעליו בנויה ויושבת האהבה העצמית הזאת, אוקיי? כי בלי זה, זה הבסיס להכל. בלי זה קשה להתקדם קדימה, בלי זה יש כל מיני מעצורים שתוקעים אותי ואני לא יכול להמשיך קדימה ואני לא מבין גם למה, אוקיי? אז כבר אמרתי גם בסשן הקודם, אהבה עצמית, כולנו חושבים שזה פשוט לאהוב את עצמי. לא, אם אני לא מבין ממה זה מורכב, אם אני לא מבין מה המשמעות של לאהוב את עצמי, ממה זה בעצם, מה הם החלקים שמרכיבים את האהבה העצמית הזאת, אז אני בעצם מפספס אותה בגדול. אז קחו את זה בחשבון, הרבה פעמים אנחנו תקועים בחיים, לא מבינים למה, אתם תלמדו לאט לאט, אנחנו נעשה עוד כמה סשנים של דברים שנדבר עליהם אחר כך, אין בעצם דבר כזה, אני תקוע, אין תקיעות, תקיעות זה יצר מחשבתי שאני מסגל לעצמי, אין באמת תקיעות, תסתכלו מסביביכם רגע, הטבע למשל הוא לא תקוע, אוקיי? אנחנו תקועים, למה כי לנו יש כל מיני סיפורים שתת המודע מספר לנו, אז נבין גם את זה בהמשך, יש עוד הרבה הרבה דברים, הרבה נושאים בנושא ההתפתחות האישית שאנחנו הולכים לעבור אותם בזומים האלה, אתם באמת הולכים לקבל כאן חומרים מדהימים, אל תשכחו באמת, ואני תמיד אחזיר אתכם לפרמטר הראשון, למרכיב הראשון של האהבה העצמית, והוא עד כמה אני ייחודי. אל תשכחו שאתם יחידים בעולם, אלופים כשלעצמכם, אין עוד אחד כמוכם בעולם, וזה עושה אתכם להכי מיוחדים שיש. מי שלא מבין את זה בסביבה שלכם, מהר מהר לנתק אותו. מהר מהר להעלים אותו מהסביבה שלכם, כי זה אומר שהוא לא ראוי להיות לצדכם. אוקיי? אתם מיוחדים, ככה צריך להתייחס אליכם, ככה אתם צריכים להתייחס לעצמכם, וזה המצב. מי שזה לא נראה לו, מי שזה לא יושב לו באותו קו, עם איך שזה יושב אצלכם, להחליף, אוקיי? אני תמיד אומר,
החברים שמסביבך, החברים שמרכיבים אותך, זה בעצם המראה שלך. תמיד תשאפו להיות עם אנשים יותר טובים מכם, אוקיי? תמיד תשאפו להיות עם אנשים יותר יפים, יותר עשירים, יותר מוצלחים, יותר חכמים, כי תמיד יהיה לכם לאן לשאוף. אם תסתובבו עם 9 אנשים שיש להם מינוס בבנק, בקרוב מאוד תהיו עשיריים. אז לא לשכוח את זה. זה נקרא OQP. OQP, Only Quality People, רק אנשים איכותיים, אל תוותרו על זה, אל תוותרו על זה. אני מאוד מאוד אוהב אתכם, תנו בראש, אנחנו מחר על הבוקר נשקלים, אוהב תכף תוציא לכם תזכורת, נשקלים מחר על הבוקר, תהיו זמינים מחר לשיחות, לקבוצה לשעבר של עידו, אני עושה, זה הקבוצה שלי, אני עושה שיחות, אוהב עם הקבוצה שלה, ביום שלישי יש לנו עוד הפתעה בזום חוץ מהסשן, אנחנו מארחים פה מישהי מקסימה, ואתם תראו אותה ביום שלישי. אז שיהיה לנו שבוע מקסים, יום רביעי, ערב יום כיפור, זה שבוע של חשיבה, שבוע של זמן, אם רבתם עם איזה חבר, אם ציערתם מישהו, אם עשיתם, גם אם עשו לכם, תהיו אתם עם ראש גדול, לכו תבקשו סליחה, תבקשו מחילה, אתם תראו שזה גורם לכם להרגיש כל כך טוב, שזה מדהים פשוט. אז אני מחר הולך לבקש סליחה ממישהו שהוא התחיל איתי. זאת אומרת, הוא זה שיצר את הוויכוח, ואני מחר הולך לבקש ממנו סליחה. אין לי בעיה עם זה, אני יודע שזה יעשה לי רק טוב. אז באמת, קחו את זה ותעשו את זה גם אתם. אוהב אתכם, אתם אלופים. שיהיה ערב טוב.